נאום בסייעתא דשמיא, ברוכז דף עיד א' עומד א', דף עיד עומד בייז, דלצטה פורשירס בלי משנה. זוג דאי ליגי משנה, בשם היומרים, בשם היזום, בו ערב, בשעה זה מילה עם קרי השמפים בנחת, כל אודו מייתה ועיקרו, ידר איינר דף זך בייגן אופן זאת, אין ליין קרי שווה, איבא בויקר, אין ידפרי, ימו ידפר שתיים בשעה זו נלין קרי השמה, שנאמר וזשתי טיפוסיק בשוח בחו, יפקימחו, דוס מיינד הבישמו את גילרנט, אז דר פוסיק עם תנזום ויעזוי, סידר זין דר סיידר וקרי השמה, בנח דף וזין, בצירס שחיבה, אין דפרי דף וזין שתיים דיקרית. קים בי סילל, אין דין צח עובדי מן הזוג, בי סילל לא אמרים, כל אודום קוירה כדר הקוי, ויעזוי הרביל, שנאמר, יבלך תחוב הדרך, כמן שטיין, כמן גיין, כמן זיצן, כמן ליגניק, ויעזוי מביל. אם קיין, יבוס קינטין זום דפוסיק, לומו נאמר, יבישור ברו, יבקימכו, בשו שבני אודום שויכבים, יבשו שבני אודום אוינדים, סיקינטין זום עדר זמן, ונידר זמן, פילאי נקרי אשמה, בנחת איז בישס שכיבה, איני דפרי איז בישס קימה. ומה רבי טף, אני הוא איסי בו בדרך, איך מיגן ניטר ויינס, ודרמב"ם זוקט, איך מיגן אופר חמור, ואיתאיסי ליקרו אסקדיב רבי שם, איך מנהרוב פי חמור, איך מיגן זכביין, צילאי נקרי אשמה, עזוי מבי שם, וסיכנתי בעצמי בפני הליסטים, אומרים לו יום נכחו מהם גיזוקט, כדי הוא איסו לוחים בעצמכו, שוברתו על דברי מסילל, אין אוים סיבות אפס פסיר גיוון, ועושתי גיוון שיליק. זוג די לי גימורת, מי שלוי מבסילל, כומפר שתמי, זה למסביר זייר תם, ווסידר אסבר, אין הם פוסינג בשור בריף, כימכו, איתם את בישמי, זה אוכת מסביר, ועבוז היביל לא נשבי בישמי, ואז יש לי פוסיק יבלך תחוב הדרך, אם שאתה מכן על המול. אלו בישמי, אם הייתם אלוי עומרי כביסילל, פעבוסות בישמי נשגיבו את לרנב ביסילל. עומר לך בישמי, בישמי ולדרנפר. אם קיין, נאי מקרו בבויקר בערב, או אם סיכים תזוג המכן ומביל, כמלאי נקרא אשמה, איסקן דוח שטייני דתוירי בבויקר, היא בערב, על דמות סידור זמן, וקריאה אשמה, איזמאי בשוח ברו יפקימכו, פעבוז דריקט אויס אקסטר דיטוירי דלוש בשוח ברו יפקימכו, ציזום בשעה שכיבה, שכיבה ממש, בשעה סכימה, כימה ממש, אז כים ציזום, אז בשעה ס, ומלייקצח, איז דרציר דו זין דרך שיבה, שכיבה, אין דרכימה דו זין דרך כימה. פריידי גימורי בשעמי אי בלך תחובה דרך מי ובדלי. לא יתבישם היבוס קינדה פוסיק ציזום מבלך תחובה דרך. איפה דימוריים מבוילג כנתניה? סיגי דבילי ברייסי. דיברייסי זוג תזוי. שתי דינאי לגתו עירה בשיפתחו במסכו. פרט לא עוסק במצווה. אז אריס פוטר. נור וסידאי נזח עניונים. או ברויסק במצווה פוטר. יבלך תחובה דרך. כתמר בזן אפילה פרט לחוסנו. ווסר נור טורית במחשובה, איזוך את פוטר. מכאן אומרי, הקוינס אסה פסילו, ווסיס טורית עם מחשבס פסילים, איזר איס פוטר, או ועל מונה חייב. פריידי מורה מים מש, ואבי זהיר דם פטור, פינה פוסיק יבלך תחוב הדרך. אין פרדי גימורה, ובאפו בקי דרך. מה הדרך רשיס, אף כל רשיס, או ברוי בסע מצווה, איז מן פוטר. זוג דיגי מורה, מי לא יסקינן דקאוזי לדבר מצווה, ואפילו אוכה אומה אחמונה ליקרה? ציקני ז'יין, אז דווי גבוסר גייטר אוכת הדרך פין המצווה, ציוף המצווה גייטר, אם מידם אלס זוג דיגי תוירה דידה סליין יקרי אשמה? זוג דיגי מורה, אפילו אינפר דיגי מורה אין קיין, ליכטו עם רחמונה בשבס היא בלכס. מהי בשפתחו?
יבלך תחו, בשבס דידוך, יבלכס דידוך ידי מחייבס. ודמיצווה פטירס, דוסאיסט, אז דוזו דיטוירה דריק צח עוז בשיף תחו, יבלך תחו, מיינטוס נו דן איזכן, או ברנדר זכן איספוטר. פריידי אימורי יוחה, אוי ביזוק סמירה, דיפטוריס מיצווה, איזה אפילה קוינסס אלמונה, דף נמי דף אוכל זיין פוטר. איפה די אימור הסידו הכי נקציבי של סינו מתעלמונו? אי טורית, בחוס ומסות חסיד הפסיליס טורית, אם הוא שפריד גזוקת ואין לי פסילים, ואי לא אי טורית, אין אלמוני, אי נמסות חסיד אלמוני ניש טורית. פריידי אימור אם מי שמתיר דה, אוי דנקי דה וסמיר פאטר, איז דה וולט איז ואין מצווה ואין תיר דה, אוי סי ואין תיר דה, איז אפילה טוב וסבינוסוי ביום, ווסר היסטורי דף אוכת זין פוטר נמי, וכי איתם אבסטם אבל אמפר. וכנמי, תקזוי, היינו עושה טורי, תק זין פוטר, אין נשמשנו, ווסר לא יישא. זודים רואי זוי בזוי, עלו בו אומר רבה ובר זבדו, אומר רב, אובל, ווסר היסטורי, מתקור מן העניון היבילס, פינצר, חייב בכל המצווי שבתוירה. חיץ ונטפיל, זדור תדוע אקסטר אלימית, שרי נמר בו הם פאר, שנמר וששתית בה יחסקל פאיכו חובי שולכו, או באנדר איזה נחי ותפיל, או באנדר המצווס, איזהו ולחייב אפילה הזר היסטורית. אין ורדי גימור אוסום טורי תירדה דה מצווה, דו באחוס וזאת חסלי מתאפסילה, מי סתם התירדה? סתירדה דה מצווה, או באוכה, או באובל, או דר בטובוס וינוס וביום, וסי סתירדה, סתם, וסי שווי מצווה, איזו די מות מניש גיפטות. פריידי אימורה, אי בי שמי, אוי ומירלר נייץ, אדרלי מתאפטו, אוף מצווה, איז דליקי דה איז, והמילרן תרוי סביב בשיף תחו, יבלך תחו, יבוסקין תרוי סלרנן דבור בדרך. יפשטייר, שתי בשיף תחו, בביסך, יבלך תחו, אלס איז דיינה, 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 איז חייב, או באנדר איז פוטר, מיצה איז פוטר, יבוסקין דה בדרך. אין ודי גימור אז בישם מילרן תפינדם ההנדר אלימית. נוח עזך לרנטר, איימי, בואי אלי פרט לשליחי מצווה. אם בישילל, ווסט בסילה אלטוב, אומרי זה עם דרזום נזוי, חמאסקי מדיר תקה, אז הוא מדיברייסה, דיברייסה זו תוך כלור, המספוטה בדי על העניונים. אי ווי ווי סיך ציזום, אמי כן ווי הזוי מביל, כמן, לי נקריא השמה? ממילא שם אסמינו, דו סבשתייך שפיזיך עלי פילים השמועס, דאפילה בדרך, נמי קורה, אמי כן אפילה אינטרווינגס, דמשת אמי כן וכה אויף מביל, כמן לי נקריא השמה. איזה נשקסטיר, רציתם לימד, ווסיך לרן. זוג דאי לי אימור, תוני רבונות, גילה אותי לה ברייסי. בייסיל אל אוימרים, אוימדים וקוירים, מכן שטיין אילי נקריאה שמה, יוישבים וקוירים, אימטין וקוירים, אוילכים בדרך וקוירים, אויסים במלאכתו וקוירים, עוד ונגירס ונבח, אויסקים במלאכתו וקוירים. אימסי ברבי שמואל ורב לוזו בלעזרי, שאויו מסיבים במוקוים אחות. ואולה רבי שמואל, ואויו רבי שמואל מיטה. רבי שמואל יגבין דמולס דורטן, בדי מסיבים, איזה גבין אופן זית. מרב לוזו בן עזריה, זוקים יגשתנה. כי אם שהגיע הזמן קריאה שמה, סיכים את הזמן ציליין לקריאה שמה פין ארביס, איתו רב לוזו, רב לוזו, איז גיגנגן אין ארות מתי גיבין עזויבים בשמי אין וזוקב רבי שמואל אין רב שמואל לצח אוב גשטלט אומר לו אירב לוזו בן עזרי לרבי שמואל ישמואל לוח יכבשתאי דרנישט אם שלחו מושל למועדו ודוימה מושל לאחות שאומרים לוי מזה משבח אם יזוקתם סקונחו מגיד לאוסת השי ניבוד אומר לו אם עזוי אי כנגד המשחיס עם גאי חוסוב שנד אף כוח, אתו, זה למזרח דיוכת, כל זמן שאני זוקיף, אתו מיטה. עכשיו, כשאני טייסי, אתו זוקפתו, מחסטה אנדר שוסיך תי, אין ישתל שחבק, אומר לוי,
אני הוא סיסי, כדברי ביסילל, אירו גיטין, אז הוא ביסילל זוג, אינדה הלוכי דוחבי ביסילל, ואת הוא סיסו, כדברי בישמי, אינדי אוס גיטין, אז הוא בישמי, ולא יויד, אלו שומו אירי התלמידים, ואיקבי הלוכה לדוירוס. איכו מוירה לתלמידים ולזיין, איזה פסקין הלוכה לדוירס כבישם. פבוס, אידי גימורה מסביר. מאי ולוי אויד. זוג די גימורה זוי, וכי תימה, איר מול די קלרצי זוג, ביסילת נמי איסלי מתי. בעצם, ביסילת הריזות המקד דוח ליינים ויעזוי מביא, איזוי מזיקים דוחוך מתי. איזו בדחוכי כן זיין מתי. נורא לך דמסביר זה. אני מילה דמייתה ועושה מיקורה, אז גתחילה בנרגבי מיטה, עסקה בממשך זין ביתר זין מיטה. עובר אבול אוכה, כיוון דעד אשתה, אבי זוקיף, ביז יצ ביסטה גשתנה, ואשתה מיטה, יצ בייקסח, יצ אוי איך מממשך לחצי ביידן, וזין אלה תלמידים, עדי ביז גשתנן אינדוסח גיבויים. אפשר את הדימאי סיזון הדלוכה לכוי רבי בישמי. שמע מינו כבישמי סבירי לי. אינדוס וליכניש. והשומרו עירי התלמידי ויגבי הלוכה לדוירויס. זוג די אימורי. תונה רבי חסקל. אוסו כדברי בישמי אוסו. היינו זוג גיטינה זוי בישמי. זוג תריס בסיידו. כדברי בסידל אוסו. רבי יויסב אומר רבי יויסב דין צריך נרזוק הזוי. אוסו כדברי בישמי. לוי אוסו ולוי כלים. גורנש גיטין. הבאים תאיכוכה דתנן מיום גילאות למשנה. מי שאוי רוי שברי בבסיקה, אם ושלחו לא יזבסו איך הבייס, וישם אי פויסלין, אי ביסי למכשירים, וישם אי בדגימור דות מסביר, ורומוי רשום ממושך, אחר שלחו לוי, ואין די אם ושם אי פסלנן, אי ביסי למכשירים, סידו דות נוח, מחלוי כסן אין די אם, מחלויקס. או בא הכל פוני מידו את המחלויקס אפשר בפויסים וסיני מכשירים. אומו להם בסיני לבישמי, מה איזה שאולכי זיקני בישמי וזיקני בסינל? לבקר אז רבי יוי חולום בן החירוניס, מוצוי שוי יוישב, רוי שוי וריבוי בעסיקה ושיכון לביסוי חבייס, ולוי אומרי לוי דובו. אתם לוי אומרו לוי כלים, אתם גורנש גזות. הוא אמר לו, אין משום ראיה, אף אין אומרי לוי, מותם גיזוקט, אם כן הוא יישו נויג, לאי קיימתו מצווה עסיקה מיומכו. תלמידי בישם הם יו גיזוקט, דזיקני בישם הם יו גיזוקט, אז אויב, עושה חזוי גפירט, עושה נשמקיים גבין דיאלוכה, אין עושה נשמקיים גבין כמצווה עסיקה. אם וירא שאי מסביר, אויב הבישם הי, איז דיברי ביסילל, איז לאי אוסו ולקליפ, איז עבדה, דרבוסי פירצך, ובשמי, אליבא דמסילל, איזיכר לא יוסף ולא יקלים. איזה מילא, תאין יותר, אז אוכדו, אוי, אין ותמחה, אז אוי ובשמי, בקריאה שמה, איז לא יוסו ולא יקלים. רב נחמן בר יצחק, זוג נוח שטרקר, אוסו כדברי בשמי, חייב מיסה, דתנן אומר רבי טרפמן, איהו איסי בו בדרך, ואיתסי ליקויס כדברי בשמי, וסיכנתי בעצמי מפני הליסטים, אומרי לוי, כדי הוא יישו לוחי בעצמך, הוא שובה אותו על דיבר בסילל, שאתה זה עוזדו אחי, מי זה מרצי פירצח עזוי בשמי? ביזדו, איזדף עיד א' ומד א'.